כתוב בתורה הקדושה, ואהבת לרעך כמוך. זה יסוד חשוב, תנסו רגע להפנים אותו. מה זה נקרא ואהבת לרעך כמוך? מה הקדוש ברוך הוא מצפה ממני? הוא מצפה ממני לאהוב את אשתי כמו שאני אוהב את עצמי. לאהוב אתכם, אחים יקרים, כמו שאני אוהב את עצמי. כל יהודי בעולם אני מצווה לאהוב אותו כמו שאני אוהב את עצמי. עכשיו תסתכלו רגע על הנקודה. אם אני לא אוהב את עצמי, אם אני לא אוהב את עצמי, אם אני לא מעריך את עצמי, אם אני חושב שאני לא שווה כלום במעשים שלי, בוודאי ובוודאי שאני לא אוכל לאהוב את האחר. אם אתה לא אוהב את עצמך, אז אין מה אני אוהב את החבר שלי. אני אמור לאהוב את החבר שלי כמו שאני אוהב את עצמי. ואם אני לא אוהב את עצמי, אז אין לי גם מה לאהוב את החבר שלי. זאת אומרת, אתם מבינים, אחים יקרים, שהדבר הראשון זה תעריך את עצמך. אל תגיד לעולם, אני בן אדם פשוט. מה זה בן אדם פשוט? היהודי, יש לך חלק אלוה ממעל, יש לך נשמה אלאית, בתוכך מפעמת נשמה אלאית. אתה יודע מה זה נשמה אלאית? חלק אלוה ממעל. מה זה אתה אדם רגיל? יש לך יכולות מדהימות, אולי לא שמת לב אליהם, אולי אתה לא מעריך את עצמך מספיק. אין אחד בחדר הזה, ומי ששומע אותי בכל רחבי תבל, שאין לו משהו מיוחד. מיוחד זה משהו שהוא זכה בו במתנה. יש אחד שהוא מיוחד, הוא יודע לחייך לאנשים. יש אחד מיוחד בלעזור לאנשים, יש אחד מיוחד בלימוד תורה, יש אחד מיוחד בלנקות דברים. יודעת לנקות, לסדר, הגברת יודעת לסדר, היא יודעת לטפל בילדים. כל אחד ואחד במיוחדות שלו. יש אחד שבחיבוק אחד עושה מה שהרב יעשה בשלוש שעות דרשה, הוא נותן חיבוק לחבר שלו, הוא מעביר לו את החום באהבה שאף רב בעולם לא יכול לעשות. באמת. יש בחורה שאומרת, מה אני בחורת סמינר. בחורת סמינר כן, אבל יש לך יכולות, את יכולה להיות מארגנת, לעשות שיעורים, לארגן. כשאתם תנסו, אתם תראו את היכולות שלכם. אולי לא ניסיתם את זה עד עכשיו. אלף פעמים שחייה בלוטו לא מתקרבת למה שיהודי אחד עושה בשיעור תורה. אלף פעמים של שחייה בלוטו. איזה אורות עליונים אתה מעורר אצל בורא עולם. את האהבה אשר, את האהבה הגדולה תקראו שיר השירים. בשיר השירים, מה זה שיר השירים? זה האהבה האדירה שיש לבורא עולם. מרגע אחד שאתם יושבים פה ולומדים תורה, אישה צנועה, גברת יקרה, אני אומר לך שבורא עולם שמח בך. המעשים שלך כל יום שאת הולכת 20 שעות בבגד ארוך, עם חצאית ועם כיסוי ראש, בורא עולם, את מענגת אותו בתענוג הגדול ביותר עלי אדמות, את אמורה להיות מאושרת עם חיוך אדיר מהסיפוק שאת אמורה לקבל מהנחת רוח שאת עושה לבורא עולם. אתם מבינים, אחים יקרים, זה עוצמה, זה כוח, זה משהו שאף אחד בעולם לא יכול לקחת לך, אם תלמד להעריך את מה שאתה עושה. תלמד להעריך, אל תתגאה בזה, זה תמיד צריך את האיזון. אני אמור להרגיש מתנת חינם, אחים יקרים, מתנת חינם, כל אחד מכם צריך להרגיש. אם התחתנת עם אישה, מתנת חינם, בורא עולם, עשה איתך חסד, יכולת להישאר אומלס חס ושלום. יש לך ילדים, מתנת חינם, לא מגיע לך כלום, קיבלת מתנה, אל תתגאה. יש לך כסף, שמזיקה אותך לעשות ביזנס, באותה מידה בדיוק יכולת חסד, לא אתה, יכול אותו אדם להיות, עכשיו, בבית המחוי, לאכול ארוחת צהריים בבית המחוי, ואם אולי יכניסו אותו לבית המחוי. אל תתגאה בזה בחיים, אל תבקש כבוד, זה אסור. גם אני אשתך, לפעמים אדם חכם מדי, אדם פרנס את אשתו, אוי ואבוי לבעל, שיגיד פעם אחת בחיים שלו אשתי, אני פרנס אותה. עשית מעשה טוב, תשמח בני, תשמח במה שאתה עושה. זה יהודי שהוא קורן מאושר, אחים יקרים. השמחה תשאב אליכם את כל הברכות שבעולם. כל ברכה שבעולם תיפול, הלב שמח. יהודי שמח, רבי נחמן מברסלב היה אומר לתלמידיו, שמחה זה עיקר העבודה בעולם. למה? כי שמחה בתוכה יש אמונה.